ליגת הבורסה לניירות ערך. שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לדרבי התל אביבי הראשון לעונת 2021. אנחנו סוגרים את הסיבוב הראשון בליגת הבורסה לניירות ערך. הפועל תל אביב מארחת את מכבי תל אביב, שהזיכרון הלא פשוט מהעונה שעברה עדיין יושב לאדומים בראש. 4 משחקים, 4 הפסדים, 0 שערי זכות, 11 שערי חובה. נראה מה יצא העונה הזאת. בן חיים עובר יפה, טל בן חיים בועט בשמאל וזה נוגע ברשת החיצונית. זאת הייתה פריצה יוצאת מהכלל, גם הביתה כבר הייתה טובה. טל בן חיים נראה טוב בדקות הראשונות של הדרבי. כדור נהדר לטל בן חיים מול אלטמן. בן חיים עם הקפאה גדולה ופשיץ' מחטיא ממצב שחלוץ לא יכול להרשות לעצמו להחטיא. אבל איזה כדור מושלם שם לו על הראש טל בן חיים. האם מכבי תל אביב בדרך למחצית רביעית ברציפות, מחצית ראשונה רביעית ברציפות שהיא לא כובשת, או שזה יקרה על הבאזר? בן חיים מעל המסגרת, פתח טוב את המשחק וגם סיים טוב את המחצית הזו, אבל התוצאה היא 0-0. הנה הגבהה של בן חיים, דור פרץ, דור פרץ, והדרדלה הזה יוצא החוצה, לא יאומן. הנה עם כדור טוב, הנה פשיץ' עכשיו יסיים את זה, יציאה גדולה של בקר. איזה יופי של כדור קיבל פשיץ' מייני, כמעט 1-0. יונתן כהן יקביע את הכדור. הנה הנגיחה ודור פרץ כובש מקרוב. הסכר נפרץ בדיוק כשאנחנו סוגרים שעה של כדורגל. מכבי תל אביב עולה ליתרון שמגיע לה כבר מתחילת הערב. דור פרץ עם הראשון שלו. סך הכל שערו ה-12 בקריירה, הוא לא מרבה להבקיע, למרות שהייתה לו עונה אחת נהדרת עם 8 שערים. עונת 18-19. והנה הוא עושה את הראשון שלו, ואולי עכשיו מכבי תל אביב תבקיע עוד אחד. יונתן כהן לא, אבל פשיץ' כן. 2-0 תוך 2 דקות. מכבי תל אביב עושה להפועל את מה שהיא רוצה לעשות לה. פשוט לסגור עניין מהר. כן, ופשיץ' עכשיו השתחרר מהלחץ של ה-0-0, עושה את השער שהוא היה צריך לכבוש עוד קודם. כל המהלך הזה רשום עליו סבורית. עם כל האכזבה הגדולה, עדיין היא במקום השני בליגה שלנו. רחוקה 8 נקודות ממכבי חיפה, שנראית הקבוצה הכי טובה בליגה. והנה השלישי, בוודאי. 3-0 למכבי תל אביב. אילון אלמוג שעלה מהספסל כובש את השער הכי קל בקריירה שלו. הדרבי הזה הופך להיות צהוב מתמיד. איזה תנועת עומק של יונתן כהן וכדור של טיבי של פליימייקר. באמת כדור אדיר של טיבי שיונתן כהן יכול להגיע אליו על המילימטר לפני המגן שלו. מספיק להגיע ולבשל את השער הזה לאלמוג. משפחת ניסנוב החליטה שמספיק לה. ראש אפס היא התוצאה השכיחה בשנתיים האחרונות, בשנה האחרונה יותר נכון. האם נראה פה 4-0? ועוד איך! איזה סוף גדול של המשחק הזה מבחינתה של מכבי תל אביב. גם יונתן כהן מצטרף לחגיגה ואין ראוי ממנו. מכבי תל אביב, אחד הדרבים היותר טובים שלה בשנים האחרונות. זה הלך קשה במחצית הראשונה, אבל הכל השתחרר במחצית השנייה. 4-0, הצגה של האלופה